מתכבד להזמין את הרמטכ"ל, רב אלוף גדי איזנקוט, בבקשה. טוב, לי אין את הבעיה שלי גל, זה בגובה הנכון. ערב טוב, אני התבקשתי לדבר על הסייבר בצה"ל. במגבלה אמר שזה התחום שהתקדם בצורה המשמעותית ביותר בעשור האחרון. בפתח הדברים אני אומר שאני קראתי רק את התקציר, זה מורה המוסד האקדמי, שלא יהיה איזה מבחן ביציאה. כן, כן. אני רוצה לברך את גבי ועידו על הספר שמאיר את החובה והצורך לחזק את הרגולציה במרחב הקיברנטי האזרחי, הכלכלי, הביטחוני של מדינת ישראל כתחום שאנחנו עוסקים בו מאוד. כמו שאמרתי, הסייבר תפס מרחב ועיסוק גדול מאוד בצה"ל, גם בעיסוק, גם בהגנה וגם בהתקפה. אנחנו צבא טכנולוגי מאוד ביחס לחלק מהאויבים שלנו, והגנה נתפסת כחיונית ליצירת היכולת התפקודית של הצבא. אולי מאז קום המדינה יש שלושה מעגלי איום מרכזיים שמאיימים על מדינת ישראל, שאליהם התווסף הרביעי. השלושה המוכרים זה האיום הקונבנציונלי שמלווה את המדינה מיום הקמתה, איום הצבאות. איום צבאות שיודעים לתמרן, להפעיל אש, חיל אוויר, חיל ים. האיום השני הוא האיום הבלתי קונבנציונלי שמלווה אותנו גם הרבה מאוד שנים. האיום הכימי בעיקר שיש בחלק ממדינות הטבעת סביב מדינת ישראל, למרות שהיכולת הזאת צומצמה בצורה משמעותית בסוריה לפני 4 או 5 שנים, ועדיין במלחמה שהתקיימה בסוריה ראינו שימוש בנשק כימי, פלוס החזון האיראני לנשק גרעיני. האיום השלישי שמעסיק אותנו מאוד בעשור האחרון וימשיך להעסיק אותנו, איום שמקבל את השם הרך יותר, תת קונבנציונלי, זה איום הטרור, גרילה, תת קרקע, תלול מסלול, כל האיומים האחרים שאנחנו חווים בעיקר בצפון וביהודה ושומרון ולעיתים גם בצפון. האיום הרביעי, שהוא איום חדש יחסית, הוא האיום של העשור האחרון, והוא ילך ויגדל וילווה אותנו בשנים הקרובות, זה האיום במימד הקיברנטי. האיום על היכולות של מדינת ישראל, האזרחיות, כלכליות, הוצג פה על ידי קודמי, על ידי יגאל, והאיום על היכולות של צה"ל. לאורך שנים התמקדנו בשלושת המימדים, האווירי, הימי והיבשתי, והעיסוק במימד הנוסף, במימד הקיברנטי, מתוך הבנה שזה מימד בפני עצמו שמחייב היערכות גם ברמה הלאומית וגם ברמה הביטחונית, הביא למחשבה מעמיקה מאוד בצבא של איך נכון להתארגן במקביל לעיסוק המדינתי שהוצג פה. מתוך הבנה שיש לנו חובה כצבא להגן גם על התשתיות הביטחוניות, מתקנים חיוניים ולתרום את תרומתנו, יחד עם התרומה לתשתיות חיוניות של המדינה, יכולות כלכליות, בתי חולים, שדות תעופה, בנקאות ומה שהוצג פה, והגנה על היכולות הצבאיות שיאפשרו תפקוד מיטבי לצה"ל ביכולת להפעיל את מערכות הפיקוד והשליטה שנשענים על אמצעים מתקדמים מאוד, מערכות נשק ומודיעין, יכולות אוויריות, ימיות, שנשענות על היכולת הזו. העיסוק המשמעותי בתחום התחיל לפני עשור פלוס מינוס. בשנים האחרונות קיימנו מחשב עמוק בצבא, איך נכון לארגן את זה, במקביל למחשב שמתקיים גם בצבא האמריקאי, עם למידה הדדית של איך נכון להתארגן ולארגן למעשה את שלושת המרחבים, את יכולת ההגנה, את יכולת האיסוף ואת יכולת ההתקפה. לפני 4 שנים נכנסנו למחשב עמוק של כשנה כיצד נכון להתארגן. היו הרבה מאוד חלופות וההבנה הייתה שאנחנו לא יכולים לעשות מהלך שהוא קפיצת מדרגה וניסוי ותהייה במרחב שאנחנו נזדקק לו מאוד בהסלמה מהירה, ולכן הדרך שנבחרה היא הדרך המדודה יותר שבה עשינו את הארגון הזה בין
חטיבת התקשוב בצה"ל שקיבל את האחריות על ההגנה לבין האיסוף והיכולות הנוספות שמאוגדים באגף המודיעין של צה"ל, מתוך הבנה שהתשתית של יחידה 8200 והתשתיות הנוספות שנדרשות ליכולת הזו נמצאים שם. והאופן שבו נתקדם בעתיד יהיה מדוד. אני מעריך שאיפשהו בעתיד יכולת האיסוף, הגנה, התקפה יאוגד תחת מפקדה אחת. גם האמריקאים מתלבטים באופן שבו נכון להיערך ולפצל פיקוד סייבר וה-NSA האמריקאי. יש חילופי ידע, יש דילמות מקבילות, ובשלב זה, ואני מניח שזה ייקח עוד שנים, זה יפעל במפוצל, ובשלב מסוים אני מעריך שבמעלה הדרך יבשילו התנאים והיכולות כדי לאחד את זה תחת מפקדה אחת. שינוי גדול מאוד עשינו ברגולציה בצה"ל, גם במיון, בהכשרה, באנשים, בתשתיות דיגיטליות, בבניין כוח, בייחוד בתי תוכנה. עיקר החיזוק באגף התקשוב היה סידוד מערכות ביכולת ההגנה של הצבא, ובזה עשינו קפיצה גדולה מאוד, מתוך הבנה שיכולות התקשוב של צה"ל, כל פרויקט צבא יבשה דיגיטלי שהושקעו בו מעל 10 מיליארד שקל כדי לאפשר ליבשה אופטימיזציה ותפקוד טוב יותר באופן שבו מרכזים מידע גם על האויב, גם על כוחותינו וגם על הפעלת הכוח המשולב של צה"ל. באגף המודיעין בוצע רה-ארגון שלם בתוך המערכים כדי לשפר את האופטימיזציה ולהקטין כפילויות, והשילוביות והשיתופיות הבין-ארגונית, צה"ל, שבק, מוסד, יחד עם יכולות מדינתיות, גם בהם בוצע שינוי ושיפור גדול מאוד. לגבי ההתקדמות הדיגיטלית ביחס לעבר, סיפור שאני מספר כשאני מסתובב בצבא, ביחס למקום שהסייבר תפס והדיבור על לוחמי סייבר, סיפרתי שכשהתמניתי לאלוף פיקוד הצפון, רציתי להביא גנרלים מהעבר לעודד את רוח הגייסות שבועות אחרי מלחמת לבנון השנייה, ואחד הגנרלים שהיה שם, שלחם כמח"ט במלחמת יום כיפור, סיפר שהוא נחשף להתקדמות האדירה ביכולת הדיגיטלית בתוכנית צייד, ומה שזה מאפשר היום למפקד המודרני, גם לראות, גם לדעת, שזה נחלתם של כל המתקים וכל מי שנמצא שם. ואז הוא אמר, תשמעו, המזל הגדול שלי יש במלחמת יום כיפור, לא היה את כל המערכות המתקדמות האלה, כי אם כולם היו יודעים מה תמונת האויב, מה תמונת כוחותינו ומה כל אחד יודע, כל החטיבה הייתה בורחת לטבריה. ולכן לקדמה, לשקיפות במידע, יש גם אספקטים פסיכולוגיים נוספים על האופן שבו מפקדים מחלקים מידע. הזהירות הרבה שמתבקשת בהבנה ששדה הקרב היה ממלכת אי הוודאות וימשיך להיות ממלכת אי הוודאות, שהשקיפות במידע לא תבלבל את הדרגים בקבלת החלטות, שעדיין תהיה שמירה על מדרגיות פיקוד, והעובדה שכולם רואים הכל באותו זמן לא תגרום למגדל בבל, שאתה חושב שאתה רואה הכל, מה שרואה המ"פ והמג"ד והמח"ט ומפקד האוגדה, כי כולם רואים הכל באותו זמן. ולכן לצד הקדמה הטכנולוגית שנכון להכניס אותה כמכפיל כוח שלנו ביחס לאויבים שלנו, חשוב מאוד לשמור בעיניי על עקרונות פיקוד ועל תפיסות בסיסיות. אני לא חושב שהן שמרניות, אני חושב שהן מסדרים בצורה טובה יותר את האופן שמביאים לידי ביטוי את האומנות בשדה הקרב, את קבלת ההחלטות, ושלא תהיה הטעות שכולם רואים את אותו דבר, ומפקד אוגדה או אלוף פיקוד יכול לקבל החלטות ולהיכנס לרמת המ"פ ולחשוב שהוא רואה טוב יותר ויודע לקבל החלטות. אנחנו מקיימים לא מעט תרגילים, אימונים, שילוב גם בתוך הצבא וגם עם ארגונים אחרים, מתוך הבנה שזה אתגר מתפתח שדורש חלוקת ידע. יש תרגילים שלנו גם עם צבאות אחרים כדי ללמוד לחלוק מידע, בעיקר עם צבאות ידידותיים.
מובן שזה תחום שרב הנסתר על הגלוי, ככה נכון להשאיר אותו, ולכן גם במצוות הייצור, שעמוס פה הגיע איתי להסכם עודפים, ישבתי לשמאלו במשך 5 שנים כאלוף פיקוד צפון וראש אמן, והצצתי לו לדפים, תמיד הייתי בתמונת המודיעין של הצבא. אני רוצה שוב לברך על הספר שהוא מעורר מחשבה, מתווה כיוונים נכונים, ולהודות לגבי ולעידו על הספר, על העבודה ועל חלוקת המידע הזה גם לתוך הצבא. תודה רבה לכם.